בוקר טוב לנעמי עורב. בוקר טוב לתמנה עורב. ככה מתחילים כל הרעיונות איתך ברדיו, נכון? בוקר טוב לנעמי עורב. בוקר טוב לתמנה עורב. יופי. אני רוצה לדבר איתך היום על אמנון ויגוליק. בסדר מבחינתך? תלוי מה תשאלי ותלוי מה אני אגיד. ברור, זה תמיד. את יודעת שתמיד יש לך את הזכות לא לענות. נכון. לי יש את ה... אני לא אגיד חובה, אבל אני אגיד את, ה... את הצורך לשאול. כן. אז, אבל אני לא רוצה להיכנס לכל מיני פרטים שאת לא רוצה לדבר עליהם. אני רוצה לשאול אותך על החזרה שלכם לארץ. הרי... אז אני הכרתי אותו. אז הכרת אותו. זה היה, עד כמה שזכור לי, מה שסיפר תנאי של טדי קולק, שהיה מנהל המשלחת בניו יורק. כן. שאמר לך שאם את רוצה לחזור לארץ, אז את צריכה... לא, הוא אמר לי, את חוזרת לארץ, אמנון ניסה איתך. אוקיי, וכך הכרת את אמנון. וכן. ומי היה אמנון? אמנון היה ירושלמי, שהוא נפצע קשה מאוד. הוא התעבר ובלי שתי ידיים, ואני לא זוכרת מה היה לו, גם רגל נדמה לי משהו. אני לא זוכרת, אולי כן, אולי לא. והוא נפצע בנווה יעקב, נדמה לי, שזה קרה לו. והוא התעבר, וגם ידיים לא היו, ובכלל, הוא היה במצב נורא. ושלחו אותו לאמריקה, יחד עם עוד חבר'ה שהיו פצועים קשה מאוד. ואמנון היה צריך לחזור לארץ. ואני רציתי לחזור לארץ, לא רציתי יותר להישאר באמריקה, בגלל כל מיני סיבות שזה לא חשוב. וטדי קולק אמר לי, אוקיי, את תחזרי בחזרה. טדי קולק היה מנהל המשלחת הישראלית לארצות הברית. אז הוא אומר לי, הכל טוב ויפה, את נוסעת, אבל בתנאי שאמנון נוסע איתך, את מלווה אותו. אמרתי, אין בעיות, מוכנה. ויצאנו לדרך, אמנון ואני, נסענו לארץ, הוא חזר בחזרה לארץ. וזהו, וככה אני הייתי איתו. עד שהוא חזר לארץ, עד שחזרנו לארץ, אני הלכתי אחר כך ללמוד בבית ספר לאחיות בחיפה. לא גמרתי. ואמנון... ומדי פעם הייתי מגיע לירושלמי, הוא היה ירושלמי, נסעתי לבקר אותו. ו... עד שאמרו לי, יום אחד באתי לבית החולים, אני לא זוכרת איזה בית חולים, זה היה תל השומר, אני לא יודעת, אני לא זוכרת. ואמרו לי שהוא מת, שעשו לו ניתוח. חלק אמר לי שהוא התאבד, זאת אומרת שעזרו לו להתאבד. לאמנון לא היו שתי ידיים בכלל, כן, אז לא יכולה לעשות שום דבר. בקיצור, זה מה שהיה. עם אמנון. היו לכם, כשחזרתם, טסתם דרך פריז. כן. ו... דרך פריז, דרך יוון. ישנו גם ביוון, גרנו גם ביוון. אני לא זוכרת באיזה מקומות היינו. כי אז האווירון תמיד היה טס ונוחת בכל מיני מקומות. כשהייתם בפריז, אז סיפרת לי פעם על איזושהי אנקדוטה. יצאנו, אני לא זוכרת אם הלכנו לאופרה או אני לא זוכרת מה זה שניכם? היה. שניכם? כן. ואז אני אומרת, אמנון, איך אני נראית? אני לא זוכרת מה לבשתי אפילו. אז הוא אומר, את נראית נהדר, נפלא, הכל טוב, יפה. אני אומרת, גם השמלה יפה. הוא אומר, הכל נפלא, מצוין. הוא הרי היה עיוור, לא שהוא היה עיוור, לא היו לו עיניים בכלל. זהו. זה מה שהיה. והיינו יחד עם גוליבר. גוליבר גם היה. נסע איתנו. וכולכם ישנתם באותו חדר? לא. אמנון ואני לבד והוא לבד. כן. במלון. היו עוד אנקדוטות כאלה שאת יכולה לספר של דברים נחמדים שהיו לכם בנסיעה? חזרה? אני לא זוכרת, אני לא... לא,
אני חושב אני, שאז ירד במלון בפריז, אז אני תמיד הייתי אומרת לו, אמנון, איך אני נראית, עם הסמלה לבשתי עם זה, אז הוא אומר, מצוין, נהדר, נפלא, וזה, ונדמה לי שהסמלה נתקע לי בתוך התחתונים שלי, והכל היה פתוח, ככה, והוא אמר לי, נהדר, ונפלא, כי הוא לא ראו, לא היו לו עיניים בכלל. זה היה נדמה לי בפריז, כן. טוב, זהו, ואחר כך אני חזרתי לצבא, זאת אומרת, הייתי בצבא כל הזמן. וזהו, זה מה שהיה. ויש הגורסים שחימו מלך ירושלים נכתב עלייך ועל אמנון. על אמנון אני יודעת, כן. על אמנון אני לא יודעת, לא. יכול להיות שדבות האחות שמה מבוססת עלייך ועל עוד כמה אחיות? את לא יודעת. זה גם לא מעניין אותי. זה יורם קניוק יכול לענות והוא כבר לא יכול לענות. הוא מת. אני לא יודעת. יש עוד משהו שאת רוצה להגיד לנו על אמנון? לא, זה היה... לדעתי הוא היה גיבור. גם ההתנהגות שלו והכל הוא היה... לדעתי הוא היה גיבור, ממש גיבור. להיות בלי שתי ידיים ועיוור ו... לא, הוא היה במצב לא טוב. ומה הייתה הגבורה שלו? שהוא לא התלונן אף פעם. הוא היה בסדר, הוא התנהג רגיל, כאילו זה שום דבר. אבל... הוא היה פצוע קשה מאוד. בלי ידיים, עיוור. והשמיעה שלו הייתה מה? זאת אומרת, השמיעה נפגעה? אני לא זוכרת באופן מיוחד. יכול להיות שקצר, אבל אני לא... זה לא היה משהו... עיניים זה היה משהו מיוחד. והידיים, כן, גם כן. לא היו לו ידיים. וגוליבר נסע איתנו, יצחק בן מנחם. ביליתם שלושתכם ביחד? לא, הוא היה הולך לבד. היינו שולחים אותו לבלות בפריז כשהיינו. אבל הוא היה איתנו כל הזמן. כמה זמן הייתם בפריז? אני לא זוכרת. אולי שבוע, אני לא יודעת. למה גוליבר רצה לחזור לארץ? אני חושבת שנמאס לו הכל שם. כי באמריקה מצד אחד היה נהדר, נפלא, הכל טוב. אבל אני לא יודעת. כמו, אני חושבת שכמו שאני סבלתי, ככה גם הוא. ולכן הוא רצה לחזור לארץ. זאת אומרת, מי שהיה בקרבות סבל יותר מאשר מי שלא היה בקרבות? יש לי הרושם. לא בגלל מי שהיה בקרבות, אלא איך האמריקאים דיברו איתנו. הילד, אנחנו קראנו לו הילד, לא גוליבר. אז מה את חושבת שגוליבר ואת חזרתם כי אתם העברתם... לא, אני חזרתי כי אני רציתי. בסדר, אבל את וגוליבר... גם הוא. אבל בגלל שהם, ואלה שנשארו לא היו בקרבות ולכן הם יכלו להישאר? אני לא יודעת אם הם לא היו בקרבות, אני לא שאלתי, אני אף פעם לא שאלתי, אבל הם לא אמרו שום דבר, היה להם טוב, היה להם טוב באמריקה. אז הם היו מוכנים להישאר, ואנחנו שנינו רצינו לחזור הביתה. אבל השאר כנראה שלא היה אכפת להם, אני לא רציתי להישאר. בייחוד ששלחו אותי, זה היה בבוסטון, בחיים אני לא אשכח.
שלחו אותי לבד. אותי בדרך כלל שלחו לבד. עם זוגות אז גוליבר היה איתי, אבל גם כן. בדרך כלל הייתי לבד. ולבד זה היה די קשה. בכל זאת, זה היה בבוסטון. זה רק מיליונרים, בבית של מיליונרים. בקומה שנייה, אני זוכרת. ישבו שם אולי 10 אנשים בסך הכל, גברים, רק גברים. ואני בחיים, אני לא אשכח את זה. אני זוכרת, היו להם טבעות, לכולם ככה טבעות, ומיליונרים, כולם היו עשירים גדולים. ואני עליתי, ואני הייתי מדהים כמובן, היו לנו מדהים. ומדדו אותי מכף רגל ועד ראש. ואז אני רואה שככה מסתכלים עליי בצורה אחרת. ואני מדברת, ואז אחד קם ואומר, כן, אני בחיים, אני עושה ככה עם הידיים, ואומר, כן, אתם נותנים ואנחנו נותנים. אתם נותנים את הדם ואנחנו נותנים את הכסף. It's the same, זה אותו הדבר. אז אני התחלתי לבכות וברחתי משם. ולמטה חיכה לי המלווה שלי, כי אני הייתי לבד. אותי תמיד שלחו לבד, בדרך כלל, לא תמיד, אבל בדרך כלל. ואז אני ברחתי זה היה קומה שנייה, יצאתי החוצה, והמלווה שלי מהיוג'י ישב וחיכה לי בחוץ. ואז אני באה ואני בוכה, והוא אומר מה קרה, ואני מספרת לו. אז הוא אומר לי, אל תצערי, אל תפקי, בערב אני אקח אותך לנייט קלאב ונבלה. אז אמרתי, בטח שלא, אין לי שום קשר. ואז אני אמרתי לטדי שאני רוצה לחזור הביתה, זה הכל. אני לא רוצה להיות פה. וגוליבר עבר את אותו תהליך, את חושבת? כן. זה אותו דבר, הוא ואז טדי עוד אמר לי, טדי קולק עוד אמר לי שרוצים לשלוח אותי לדרום אפריקה, כן, גם את גוליבר, שניסה לדרום אפריקה לאסוף כספים וכל הדברים האלה. אז אמרתי, אני יותר לא נוסעת. אני רוצה הביתה. את בעצם היית בהלם קרב. טוב, תראי, זה היה כמה זמן אחרי שחזרתי מהשבי, אני לא זוכרת, אז זה היה לא הרבה זמן. חודשיים נדמה לי, אבל זמן קצר מיד שחזר. זמן קצר, כן. וזהו, וכולם נשארו, וגוליבר גם כן רצה לחזור הביתה, גם כן לא סבל אותם. אני לא יודעת, אני לא זוכרת בדיוק למה הוא רצה באופן מיוחד. אני לא הייתי מסוגלת אחרי שאמרו לי את זה. המצב שלכם, שלנו, זה אותו הדבר. זהו. זה היה עם גוליבר. ועם אמנון.